And welcome to Renault Lucca Team Arena for the 2021 FIFA Europe Cup Final! E raccolti di rotare nella portale di Multicolorine le tante nuove tentative della Team e trovare al Final Four c'è la Europe Cup di una laga Time e Simberata! הגענו לפה, לא כדי לדבר כדי לבורה, אלא להביא גביע היסטורי ראשון
Yeah!
אלא ממשיכים. לא נותנים הגנה. Let's go. Thank you.
Easter. Yeah.
Thank you.
Thank you.
הלאה, כולם, קדימה, ידיים באוויר. Yofika, Yofika.
כולם. Number 55, Jerome Yancy. Avera Shia, Yancy, second foul. Rachav Tumim, Kulam, Osim, Po, Rash, Kadima. Let's go!
יופי, ועכשיו אנחנו עושים הגנה. כולם רעש! יופי, מירי. אנדרסון, 3 נקודות. Let's go!
הכסף במספר 6, טל דן, הרעה הראשונה, דן, פרס פאול. אנא, שומרים, לא לתת, דיפרס! Defense!
ושש מציג סטנטר ורשיון טלו סקל פרק. גם בת שלוש נקודות. ולא נעשה לו עולים על הרגליים. בואו נעבור
שעה לשעון, שנייה ושלושים ושלוש עשיריות.
לא נעשה צהר. Florence,
Thank you.
מפוצצים את היכל ולא נפתחים. Thank you.
נכבדים. Thank you.
להקים דברים וחיוב החלפת הגבייה לכיכר העירייה לחגיגות. כולם מוזמנים לחגיגות לכיכר העירייה. אין אף אחד שלא רוצה. Yeah.
we will begin with the medals for the runner-up team of the FIFA Youth Cup 2021. Amakoma Chemie, please give a big round of applause for the team. And again, the PM Slam star from Poland, the Kyoto Pine, the Kuzak Piesta star, Nipolin. Amakoma Chemie. מספר 1!
מספר 2, פטריק! מספר 4, וויין! מספר 8, ליאו! מספר 11, עמית! מספר 12, אוריאל! מספר 15, נמרוד! מספר 28, רביב! מספר 55, ג'רום! מספר 80, אור! וגם ניתן תשואות לילדים שלנו, בוגרי מחלקת הנוער, לתומר ולשקד ג'רסי, תומר ורוביץ, תומר! גם סביב האירופה, הפעמים נובה, יעניק את הכדור עם הזהב הזה, ל-MVP של הפיינל פור. ולא חבר אותי, ladies and gentlemen, the most volleyball player of the FIFA Europe Cup Final Four 2021 goes to number 4. קודם כל, אני אוהב אתכם. אין לכם מושג כמה. אני אוהב את השחקנים האלה פה. את כולם. אני מאוד מתרגש. כולם קראו לי גיבור השבוע. אבל פה עידו איתי, והוא הגיבור שלנו. הוא החלים מסרטן וגידול סופני. ומגיעו לו להיות פה איתנו. כמו הגיבור של הערב הזה, כמו ניצח את החיים. ותודה רבה לכולם, אני אוהב אתכם. טל, ריגשת כאן אומה שלמה. אין אחד שלא מוחה דמעה. קודם כל יש לכם קהל נהדר. אתם קהילה יוצאת מן הכלל. מילאתם את היכל מלוא המבטחים. כפירותיי ורבותיי. את כולם, שיבולים,
עושה היסטוריה בכבוד. כולם מוזמנים כעת להכניסה לעירייה לחגוג את השגיאה. גם תושבי העיר שלא נמצאים איתנו מוזמנים להגיע לכיכר העירייה למסיבות אל תוך הלילה. The Super Youth Cup Final Four is now over. We got to ask the team who line up for their former season. Congratulations once again to all the teams and best of luck in the future. Kahal, Toda, Lakitche, Gatem, Lechal, and all of the teams. The Final Four Youth Cup is 2021. The Siyah Betoha Abaisa. The Shlomo Latkekeim. The Rakbis Mahot. שלוש נקודות, זה עבירה.